איך הבעל תשובה חוזר בתשובה? דרך אור הגנוז. הוא ראה משהו, ראה מעשה, מיד נדלקים בו אורות. לפני שהקשר ברא את העולם, הוא ברא את התשובה. זאת אומרת שהאדם, אפילו שעובר על כל התורה, הוא יכול לחזור בתשובה. אני רבותיי, פעם אחת, כמעט עשיתי עבירה גדולה. הלכתי לאיזה בית, היינו צריכים לקבוע מזוזה בבית, הביאו לנו עוגות וכולי. פתאום, סתם ככה רעיון. אז שאלתי את האישה, העוגות הללו מאין? אז האישה אמרה, אלה עוגות שהיא קנתה, והיא שמה אותם בקופסאות כשרות. קנתה אותם מהחנות של לא כשר. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא האיר את עינינו, לא לאכול טרפות. אור הגנוז שהולך אחריך, אם האור הגנוז יודע שאתה רוצה אותו, הוא שומע עליך.